יושבת במרפסת ומשחקת עם היתושים, והשכנה פתאום נכנסת בחיוכים נורא מנומסים. אני תוהה מה היא רוצה עכשיו, כבר לא נשאר בבית שום דבר. לחמניות היא כבר לקחה אצלי, לקחה ביצים וירקות וגם בשר. היא בעיניי לא מסתכלת, אל הרצפה היא מורידה מבט. אני שואלת, היא משתעלת, והנה זה יוצא לאט לאט. אני רוצה פיצוקר, פיצוקר, אני רוצה ממך כפיצוקר, אני נורא צריכה ממך עד מחר, את שומעת, בואי נה, אני יודעת שזה לא יפה ובטח מאוחר לך, אבל אני רוצה סוכר עד מחר, את שומעת, תפתחי את הדלת, תפתחי את הדלת, תפתחי את הדלת. עוד לגימה מכוס היין והעיניים נעשות כבדות, נשמעות הנשימות שלי פתאום בדלת, מה עיניי רואות? זאת השכנה שלי ממול, כפית וכוסי מחזיקה ביד, חלוק פתוח ברישום והעיניים מבקשות אני רוצה כפית סוכר, כפית סוכר, אני רוצה ממך כפית סוכר, אני נורא צריכה ממך עד מחר, את שומעת, בואי אינה תפתחי את הדלת, אני יודעת שזה לא יפה ובטח מאוחר לך, אבל אני נורא רוצה סוכר עד מחר, את שומעת, את שומעת, תפתחי את הדלת, תפתחי את הדלת, השכנה לא נחמדה, אתה תשלמי את זה ביוקר, את שומעת? אני יש לי נפילת סוכר, אני צריכה סוכר. תעזבי אותי כבר, די. את כל הזמן מטרידה אותי, את כל הזמן לוקחת לי את הדברים, כבר לא נשאר לי כלום בבית, כלום, הכל לקחת לי, בשביל מה אני עושה קניות, בשביל מה? תלכי מפה כבר, די. מה די? מה די? די! כיצד חרקה דלת? לא שמעתי, ואיך קרבו הצעדים אליי, אני זוכרת שהתעוררתי והשכנה שלי הייתה כפית סוכר, כפית סוכר, אני רוצה ממך כפית סוכר, אני נורא צריכה ממך עד מחר, את שומעת, אני אמרתי לך, תשלמי על זה ביוקר, אני יודעת שזה לא יפה ובטח מאוחר לך, אבל אני נורא רוצה סוכר, אמרתי לך רק עד מחר, את שומעת, את שומעת, את לא מקשיבה לי שזקנה. אה, למישהו יש סוכר? תודה רבה.